טוב, אהלן חברים, מה קורה, מה העניינים? היום יום ראשון, שעה 5 בצהריים. אנחנו בדרך חזרה מאזור בטוויה באוהיו. איזה גביר סך הכל נחמד. היום? הכי יפה שעה מאז שהגענו. כן. אנחנו מדברים על כמה מעלות? 10 מעלות יש שם בחוץ? קצת שמשי. האמת שאנחנו מצלמים את הוידאו הזה כי הלכנו לראות נכס של משקיע שלנו שקנה דרך חברת השקעות אחרת, לא דרכנו, נכס מניב, והוא ככה, יש לו כל מיני סיבוכים בנכס, ביקש מאיתנו לגשת לנכס ולראות אותו. השקענו מהזמן שלנו, נסענו 40 דקות כל כיוון והגענו לראות את הנכס, נכס שהוא קנה בסביבות $60,000, מושכר ב-850. מושכר. היה מושכר על פניו ב-850. בסך הכל על הנייר... אף פעם הוא לא היה מושכר. כן, אבל על הנייר זה נסקה שעושה תשואה די נחמדה, אבל זה על הנייר, אתה רוצה לספר להם מה ראינו? כשהגענו לנכס? דבר ראשון, ראינו בית הרוס, זה האמת. ראינו בית שכל מה שלא סיפרו למשקיע הזה, כל סיפור שלא יהיה לא יכול להיות נכון. הבית ארוס, אני הבנתי מאלירן שדיברו על, עם המשקיע על, על העניין שהבית שופץ ושהוא באיזשהו שלב הוזכר לכמה חודשים וכנראה נתנו לו כמה שקלים מהכביכול הסקרה הזאת, ככה אני מניח, ובסוף סיפרו לו איזה סיפור שהמשקיע, שמי שהזכיר את הנכס כנראה משהו קרה והוא הפסיק להזכיר את הנכס, אבל האמת של הדבר זה הכל סיפורים. הנכס נראה, סליחה, אבל נרקומן לא היה גר בנכס הזה, באמת. נכס שאי אפשר לגור בו, רק מבחינת הזה, מי שלא יודע מה זה מולד, אז כל הבית היה מלא ביובש? ביובש. עובש, כן. עובש, כל הבית מלא עובש. זה אין תנאי לגור בו באמת. ממש, בן אדם בלי בית, אם הוא היה בא לגור בו, הוא היה יוצא ממנו, כי הוא יודע שהוא היה נהיה חולה מהעובש הזה. זה גם כנראה האינדיקציה הראשונה לזה שבעצם הנכס הזה היה עומד ריק המון המון זמן, ובגלל זה נוצר בכלל העובש, ככה שזה גם מספר את הסיפור של מה שקרה לפני שהגענו לנכס, מה קרה פחות או יותר אולי בשנה האחרונה. אבל כן, זה נכס ששמעת עם מלא עובש, לא ראוי למגורים. הרוס לגמרי. הרוס לגמרי, זה אומר שיש לו... מבחוץ, מבפנים. כן, בעיות של... אולי אפילו בעיות של פאונדיישן, של סטרקצ'ר פרובלמס. גג חדש, סיידינג חדש, חלונות חדשים, כל הדלתות הוא צריך חדש, כל הרצפה חדש, כל הקיצ'ן חדש, כל השירותים הם חדשים. בגדול, כל הבית, עדיף להרוס אותו ולבנות אותו מחדש מלשפץ את הדבר הזה. כן, וזה בעצם איזה שיעור טוב, כי לא כל מה שנראה על הנייר הוא תמיד נכון במציאות. בטח שאנחנו מתעסקים במה שנקרא rental properties, יש חשיבות מאוד גדולה למצב הפנימי של הנכס ולרמת גימור שלו, כי גם נכס שקונים על פניו במחיר זו של $50,000, בסופו של דבר יש שם השקעה שהיא יותר מהשווי של הנכס. ומי שמבין את העלויות של גג חדש, סיידינג חדש, מטבח חדש, שזה בעצם כל דבר כזה לבד יכול להיות שכירות של שנה. ככה שגם אם הנכס הזה היה מושכר ב-800 או 900 או אפילו $1,000, כנראה שכשצריך לשפץ אותו, הכסף הזה היה יורד לטמיון בשיפוץ שהוא די מסיבי שקיים בנכס. וזה משהו שאנשים צריכים לקחת בחשבון. כשאתם קונים נכס בשנת החוק בארצות הברית, יש בדיקות שאתם חייבים לדעת לעשות. חייבים לדעת לעשות. ואם אתם לא תעשו אותם ותסמכו רק על זה שאתם קונים ממנו, אז אתם בעצם חשופים לסיכון. איך הם בעצם יכולים להימנע מהדבר הזה? תראה, הדבר הכי בסיסי שאי אפשר לקנות בית בארצות הברית. אי אפשר לקנות בית בארצות הברית בלי לעשות אינספקשן. מה זה בעצם אינספקשן? תסביר ככה למי שאתה. זה דבר ראשון אינספקשן. בוא נתחיל מזה שתקחו את זה כמו שזה. שכל בן אדם שידבר איתכם וכל זה, דבר ראשון תוציא את המילה inspection מהפה, גם אם תבינו מה שאני הולך להגיד וגם אם לא. inspection זה בדיקה בסיסית של הבית, שאתם שולחים מישהו לבית שבודק את המצב הפיזי של הבית, שאומר לכם
כל דבר הכי קטן, הוא מסתכל על זה עם זכוכית מגדלת, ויגיד לכם כל דבר קטן, אם צריך להחליף אותו, צריך לתקן אותו, אם הוא בסדר, כמה שנים הוא, נגיד הגג, נגיד הפרנס, שזה הגוף חימום, שזה מאוד חשוב באזורים האלה. אבל באמת, לפרטי פרטים, אינספקטור טוב יודע לעשות את העבודה שלו, ורובם טובים מספיק. מאוד קל למצוא אותם, אתם מוצאים אותם באינטרנט, אל תסמכו על אחד ש... או על אינספקשן ריפורט שתקבלו, נגיד, ולמרות שאף אחד גם לא נותן את זה, או על אינספקטור שהם ייתנו לכם המלצה שהם עובדים איתו וסיפורי סבתא. אינספקטור אתם מוצאים בגוגל, דקה וחצי זה לוקח, רובם נורמליים מספיק בשביל לתת לכם תמונת מצב כללית, תשלחו אחד מטעמכם, זה עולה $300-$400, משהו כן, בסגנון לא הזה. תלוי בגודל הבית, אבל תלוי בכמה דברים, אבל בוא נגיד שאלה, זה הסדר גודל, ועל השקעה קטנה ככל שהיא תהיה, 50,000-100,000 דולר, לא משנה כמה ההשקעה שלכם, $300, אני מבטיח לכם, שלא רק ששווה לכם לעשות, זה חוק, לא קונים בית בלי אינספקשן, ואני אגיד לכם יותר מזה, אם תכנסו למישהו למשרד, ותגידו שאתם רוצים לעשות אינספקשן לפני שאתם רוצים לקנות בית שהוא מציע לכם, והוא יספר לכם איזשהו סיפור, ואנחנו שמענו כבר... כן, הדייר בפנים, הדייר בפנים, זה מפריע להם, יש זה, יש... הכל סיפורים. זה הכל סיפורים של בן אדם שלא רוצה שתעשו אינספקשן, כי הוא לא רוצה שתמצאו את הבעיה שהוא מנסה להסתיר ולהחביא אותה, שזה למה הוא מוכר אותה למישהו שכביכול לא מבין. אבל לא עושים ככה עסקים, כמו שלא תקנו בארץ בלי, לצורך העניין, הערת הזרה. אני בטוח שכל מי שרואה את הוידאו הזה לא יקנה בארץ בלי שהוא עשה הערת הזרה או בדק הערות הזרה. זה על אותו משקל, אחד לאחד. כן. אז אינספקשן זה, בוא נגיד, הראשון וגם הכי חשוב מביניהם. אינספקטור זה בעצם פקח בנייה, לעניין שיש לו את ההכשרה המתאימה לזה, שבא מטעמכם, כמו שבן אמר, ובאמת בא לבדוק את הנכס על כל פרטיו. זה בדרך כלל דוח שיכול להיות סביב ה... 40 ל-70 עמודים, תלוי מה המצב והנכס, שמפרט בפרטי פרטים על כל דבר קטן, עם תמונות, עם תיאורים, עם הגדרות מאוד מאוד ברורות. זה דוח שצד אחד אתם חייבים לעשות אותו, לקבל אינדיקציה מאוד טובה לגבי הדברים שהם מהותיים בנכס. אני כן הייתי מוסיף שצריך לדעת, כן, לא להילחץ מהדוח הזה, כי זה בהחלט יכול לתת עכשיו שהמנעול של הדלת לא עובד ושהחלון לא סגור עד הסוף. שאולי דברים שהם לא כאלה... סיפור מכל דבר, כן, בוא נגיד. לא יש... דברים כאלה קריטיים לרנטל פרופרטי, אבל אתם כן רוצים לדעת שהדברים המרכזיים, שהבית הזה שיש לו צנרת שעובדת, חשמל, המערכות חימום, קירור, הגג, הסיידינג, דברים שהם, שכל תיקון שלהם עולה אלפי דולרים, בסופו של דבר, נכס שאתם יכולים לעשות את החשבון לבד, שמזכירים אותו 800, 1000, 1500 דולר, זה לא באמת משנה. השכירות שאתם מקבלים, כל השכירות בכל השנה היא שווה כמה אלפי דולרים. אם תתעצמו, תמצאו את עצמכם כל שנה מחליפים משהו, אחד מהדברים האלה, בעצם לא עשיתם כסף. הרי הכסף ירד לטובת שיפוץ של הנכס, ובגלל זה זה חשיבות מאוד מאוד גדולה. יש הרבה שם יותר. שאתם תעשו את הבדיקה הזאת. אז זה משהו שבאמת חייבים לעשות. חייבים לעשות. לפני שאתם קונים וסיים את הכסף. גם לבקש ממי שהוא לא בעל הנכס או משהו כזה, זה חשוב מאוד לבקש שתמיד שמגיע אינספקטור שהחשמל והמים עובדים בנכס, כי גם לפעמים, בוא נגיד שמישהו ממש רוצה להתחכם, אז הוא יגיד לכם, אוקיי, אין בעיה, תלכו, תעשו, והוא סוגר את המים, סוגר את החשמל, בשביל שלא, שהאינספקטור לא יוכל להגיד, כי אם הוא לא, אם אין לו חשמל או מים, הוא לא יכול לתת לכם אינדיקציה אמיתית על כל מיני דברים מאוד רלוונטיים, בוא נגיד רק הגוף חימום והפלאמינג ודברים חשמליים שהם לפעמים מאוד רלוונטיים וגם יכולים לעלות ביוקר לתקן. אז גם להגיע שזה לא פתוח זה לא כל כך עוזר, ככה שעדיף להיות בטוחים שמישהו נשלח, שהמים והחשמל פתוחים בבית, זה חשוב מאוד גם. כן, זה ככה לגבי כל מה שקשור לרנטל. הרבה מהמשקיעים ש... אני רוצה להתקל בהם שכבר עשו השקעות בעיקר של, זה פחות בעסקאות פליפ שהם בעצם נכנסים באיזו סוג של שותפות, אלא יותר בעסקאות של רנטל שאתם קונים את הנכס בבעלותכם, שם יש מקום להרבה משחק של היזמים נקרא להם, או שאנשים שבעצם מתווכים לכם את הנכס, כשאתם לא יודעים את המצב של הנכס, אתם לא יודעים מה האיכות שלו, מה הרמה שלו, שם יש הרבה מקום שמשקיעים שהגיעו אלינו שקנו בתים ב-50, 100, 150 אלף דולר וסיפרו להם סיפור יפה שהנכס משופץ ומוזכר, והם לא עשו את הבדיקות האלה. בסופו של דבר, אחרי
כמה חודשים, אחרי שנה, אחרי שנתיים, כל אחד והמקרה שלו, הם גילו מאוחר מדי שהנכס שלהם פשוט לא במצב טוב, שהמנטננס אוכל להם מהצועה השוטפת, לא משאיר להם בכלל רווח, שהנכס שלהם לא באמת שווה את המחיר שהם שילמו עליו בגלל שהוא במצב רעוע ולא טוב, ואז הם בעצם, מה שנקרא, קנו חתול בשק, כי הם סמכו על מישהו שסיפר להם סיפור. ותמיד אני אומר לכולם, תמיד חשוב ללכת עם מישהו שאתם קודם כל סומכים עליו ומכירים אותו ויודעים שהוא איש מקצוע טוב וישר ואמין. ועם זאת, למרות שגם אנחנו עושים את זה, בן אדם לא צריך ללכת לעשות השקעת נדלן עם אפס ידע, הוא צריך לעשות את זה עם איזשהו ידע בסיסי, והדוח אינספקשן זה איזשהו אלמנט שנותן לכם לקבל איזשהו ידע בסיסי והבנה מה הסוג העסקה שאתם נכנסים אליה, שבעצם תאפשר לכם לנהל את הסיכונים שלכם בהשקעות האלה. זה... ובאמת, כאילו, זה כואב להגיד גם, אבל אנחנו שתינו יודעים טוב מאוד שהחבר'ה האלה שלא נזכיר את שמם, למי שהם לא מכרו את הנכס הזה, הדבר, מה שהם הולכים לעשות כרגע, זה בגלל שהוא כביכול עכשיו גילינו לו את המצב, והוא ירצה להיפטר מהנכס כביכול, כל מה שהם יעשו, 74 בי אתה צריך, כל מה שהם יעשו זה לסובב אותו, מה שנקרא לפרייר הבא. מי שלא בודק את זה, אז הם פשוט יעשו, לא, יותר מזה, הם יעשו יופי של עמלה על המחירה הזאת. אז הם מכרו את זה לא ב-X, ויגידו לו, אין בעיה, אתה יודע מה, עכשיו אנחנו מוכנים לשלם לך על זה משהו פחות אולי ממנו, להרוויח משהו יותר מהאור, והופ, הם מגלגלים עוד כסף על הפרייר הבא, ויגידו לו, ימציאו לו איזה סיפור על הבית הזה, שהבית הזה עומד ליפול, וזאת האמת היחידה שיש להגיד. זה בית שכנראה לא היינו קונים גם בשביל דולר וחצי. בחינם. בחינם לא הייתי לוקח את הבית הזה. זהו, זה ככה שיעור חשוב לגבי רנטל. משתדל לעשות לכם עוד איזה כמה סרטונים בזמן השיעור שלנו פה. ושלא יספרו לכם סיפורים. אינספקשן, אינספקשן, אינספקשן. יש את ה... שלא יעבדו עליכם. רק אינספקשן. בלי אינספקשן לא קונים. זה האמת. זה יהיה הכותרת של הסרטון. בדיוק. ביי חברים.